נכון, הם מפגרים. אני אצחי עמיחי. עמיחי, אושר! את הצבא, את השירות, את הזה. אתה כדביר, זה... ידעתי שזה יבוא. אתה כדביר בסוף, זה מפתח אותך אישושית, כאילו. שאני אומר לך... לא אמרתי אישושית, אבל... אמרתי אישית! די, שתוק אבל... אבל אתה מפליל אותי, אני טובה! הלו. יש אלוהים בשמיים, אוהב אותי! אוהב אותי, הוא שונא את יאלי! יש אלוהים בשמיים! איפה שהייתה צפרדע? לא מאמינה לך! לא, אתה הזוי, אתה הזוי, אתה... לא, אתה מת! מפריק! היה לי. וואו. איפה אני גרידי? ויבה ויטוריה. יזור. לא, אני צריך... נגמר לי הכדורים, זה הכדור האחרון שתדעו. שתיים באחד. הוא לא מת! לא הרגת אותו! הוא לא מת! מחזיקו אותך, תוקד לך בפה, יא מנאי. אורי, יונתן. די, תחזור לשילר. אורי, לחזור לשילר. תהרוג אותו, לחזור לשילר, אורי, לחזור לשילר. אתה או יאלי. וכרגע זה יאלי כמה שנים בשלום עם זה. לא, די, לא, זה לא יאלי. זה לא חזק. לא. עזוב, אני רציני, עזוב רגע. די, פעם אחרונה מספיק. תסתכל עליי. זוז. שתוק, אבל תסתום את הפה שלך, טמבל. איך אני תמיד מת בגללך, אני אדפוק לך קיק, יא בן זונה. אתה חתיכת פרוט, עזוב אותי, שחרר אותי, צא לי מהחיים כבר. מי מכם עם 1 HP? אתם לא תוכלו לרוץ תכף. הנה, זה הבלתי נראה פה לידי. עוזר. אבל לא מובא אליי! ממשיך לתת לו גב, למה אני ממשיך לעזור לו? טוב, יאללה, לפחות מישהו החליף אותך. ובפועל לא מגיע לו כלום, הוא חטוטיסט. נכון, מישהו החליף אותך בתפקיד האוטיסט המטומטם הראשי. אני יודע שיש לי כסף, אני אלך עכשיו, שים את זה שמה, כי אני מת מפחד. אני אביא את הדברים כדי שיהיה לי מקום, ואז אני אקח שוב את הקלה, ואז אני שוב אציל את כולם, ופדי אמא שלך זונה, אתה לא עושה שום קרי. פתאום עכשיו קופץ עליו פתאום משהו. ראש יצוץ לי מצד ימין, אני ימות מפחד. היי, יאלי, מה אומר? אני יאללה.